הוא עוד לא הגיע לארץ אחרי ההצלחה הזאת. הוא עוד לא הגיע לארץ, והיה לו נורא חשוב. ישראל הייתה לו נורא חשובה, זה היה לו פצע שעד שהוא נרפא ממנו, זה לקח המון זמן. כי העיתונאים ממש כאן כתבו דברים איומים עליו. זה היה דבר נוראי. מה הוא מתנועע? מה התנועות האלה? מייק, השני השירים שלך הם שלגרים בארץ. אתה תבוא לארץ, אתה הורס את כולם עם שני השירים. ומה עוד אני אשיר? מה אני יכול לשיר עוד? הוא מאוד פחד לבוא בפעם הראשונה. הוא תמיד כל פעם צלצל אליי, צביקה, באיזה מקום השיר שלי נמצא במצעדים? באיזה מקום, לאיזה מקום הגעתי? יום לפני המופע, מיקי פלד מתלפן ואומר, הוא לא בא. נמכרו כל הכרטיסים. אני אומרת, לא, אתה השתגעת? אז מיקי פלד אומר, את מחר טסה? ואת מביאה אותו. טסתי לפריז, והבאתי אותו. להביא את מייקל לאוטו, להוציא אותו מהאוטו ולהחזיר אותו, זו הייתה בעיה איומה. ואני זוכרת, אני קיבלתי צוויתות, הן היו צוותות את... הוא לא מתאים לך, הוא יותר מדי צעיר בשבילך, תני לנו אותו, תעזבי אותו. ואני הייתי יוצאת עם סימנים כחולים במופע איתו יחד. כאילו, אני שמופע איתו. התנפלו עליי כאילו שיש לי אני רומן עם מייק ברנד. So harsh, Richard Baber. Don't you cry. La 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 Yabo al Gabriel ישראל הייתה מקום ראשון של מייק. הוא היה בצרפת, הוא גר בצרפת, והקריירה שלו נבנתה בצרפת, וכולו היה שם, אבל הנשמה הייתה פה. מייק היה פה. זה עשה לו משהו, זאת אומרת, להופיע בפניהם, ועוד, ולשבת איתם בחדר האוכל, ולדבר איתם. לא, תשלחו לי ג'יפ, זה לא מוכרח להיות אוטו, זה יכול להיות ג'יפ. הוא רוצה להיות הכי פשוט שיכול להיות שהוא נמצא איתם יחד. ואז גם נתנו לו את הז'קט הזה, שהיה נורא קר בסיני, והוא רצה להחזיר, אמרו לו, לא, תהיה לך למזכרת. זה הדבר שהוא הכי, כל הזמן הסתובב איתו אחר כך. הוא לא ידע איך, באיזה צורה הוא יכול לעזור. הוא שר לחיילים. אני שוכבים בתעלות והיינו רואים את הפצצות עפות ועוברות אותנו, אתה יודע? היית רואה, יודע, שאם אתה רואה את הפצצה נופלת פה, אתה כבר ידעת שזה לא יהיה עליך, זה יהיה אחרי. ומייק התעקש, הוא רוצה, הוא מוכרח להגיע למקומות האלה.